השם ייתן ברכה בבית הזה לשי הצדיק, לאמא שלו הצדיקה, לאבא שלו, השם ישמור אותם, יפתח להם הצרו הטוב, ויראו ברכה, שמחה, נחת, שלום בית, כל אשר יפנו יעשו, יסכילו ויצליחו. כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. כך כתוב. דרשו ריבותינו ז"ל, מה זה נוח מצא חן בעיני השם? נוח הצליח למצוא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו מסתכלים על נוח, ראינו שריבותינו דרשו אותו לגנאי, את נוח. מה אומרים? נוח בדורו של אברהם לא היה נחשב מאומה, רש"י במקום אבי. למה? כי נוח לא עסק כביכול בטובת הכלל. הוא עסק יותר בטובת עצמו. ודאי שנוח היה ענק שבענקים. אבל אז איך ניצל? אומר האדמו"ר, באמת כתוב בספרים הקדושים שנוח לא היה ראוי לנצל. תראה איזה מפחיד. למה? בגלל שכל הדור היה נמצא בתחתית, בשאול, והוא לא עסק בתיקונם, לכן באמת הוא לא היה ראוי לנצל. בסיבתם היה אמור גם להיפטר מן העולם. כי כשיש צדיק בעולם, או רב גדול, ויש ציבור מתחת, והוא לא מעורר את הציבור להתקרב לאביהם שבשמיים, אז הדין שצריך לבוא על הציבור נתפס על הרב. כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי בעיד רזותה, הולך רכיל מגלה סוד, ככה זה מתחיל בעיד רזותה. מאי? כתוב, ונפל ממנו עם רעב, אמר רבי שמעון בעיד רזותה, נפל ממנו עם רעב, הרב נופל בעוון הדור. נוח לא יראו לנצל. מה עמד עם נוח? מציאת חן. המציאת חן שהיה לנוח עם הקדוש ברוך הוא, זה נתן לנוח את הכוח להינצל. שואל האדמו"ר, ומה המציאת חן שהייתה? ומה המציאת חן? מה המציאת חן שהייתה לנוח? כתוב על יום השבת, וינח אלוקים ביום השביעי. נוח זה אותיות נח. כמו אומר האדמו"ר, הכוח של שמירת שבת של נוח היה עצום. בגלל שנוח היה מדקדק בשבת קודש, קלה כבחמורה, והיה שומר שבת 100%, השבת נתנה מציאת חן לנוח בעיני השם. ובכוח השבת, אומר מורנו הרב, ניצל נוח. כי באמת אם תסתכל על נוח, הניסיון היה אדיר, אדוני. תחשוב, כל הדור כולו, זה לא היה דור פשוט. מהאדם הראשון עד נוח 10 דורות. כולם היו באים ומכעיסים את הקדוש ברוך הוא. מנוח ועד אברהם אבינו עוד 10 דורות. כולם היו באים ומכעיסים את השם יתברך. עד שבא אברהם אבינו עליו השלום ונטל שכר כולם. כל הדור של נוח, כולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם היו עובדי עבודה זרה. כולם היה להם חמאס בידיים. כולם גזלנים, תחשוב מה זה. כולם נואפים. זה דור, מי יכול לעמוד בדור הזה? ונוח החזיק את עצמו. איך שלא יהיה נוח אהבת השם. כתוב, השם דבח אמר לנוח, שאותך ראיתי צדיק בדורות האלו. לכן מה? אני עושה מבול, תבנה תיבה וכו' וכו'. אומר האדמו"ר, תסתכל, במציאות של נוח, עד גיל 600, נוח היה צדיק, יסוד עולם. בכוח זה הוא ניצל. והקדוש ברוך הוא אמר לו, תעשה תיבה. 120 שנה נוח עסק בעיניו בבניין התיבה. אחרי 120 שנה נכנס לתיבה. איתו נכנסו מכל המינים הטהורים שבע. מהטמאים זוגות. נוח נכנס לתיבה, שם חם ויפת, הילדים שלו, הנשים של הילדים, נוח, ואשתו. הם ישו בתוך התיבה 12 חודש. ב-12 חודשים הללו, נוח פרנס וחלקל את כל העולם. למה? כי העולם המשיך אחרי. מכוח מי המשיך? מכוח נוח. העולם של האדם הראשון חרב. מי המשיך את העולם? נוח. כתוב, אלמלא נוח, עמודי שמיים רופפו. בשביל זה זוהר ארוך. נוח המשיך את העולם. אז היה לו זכות גדולה מצד אחד. הוא המשיך את העולם. הוא לא הצליח להציל את דורו, זה בעיה, ולכן דורשים אותו לגנאי. ולכן דור המבול נקרא מה? על שם נוח. מי המבול נקראים מי נוח. אבל הוא לעצמו היה צדיק יסוד עולם. איך שהוא יוצא מן התיבה,
נוח ראה לנכון להקריב קורבן. הקריב קורבן תודה לקדוש ברוך הוא. אחרי שהוא גמר את קרבת הקורבן, נוח הוציא זרעים. הוא לקח איתו זרעים מכל המינים של הפירות, כדי שאחרי המבול הוא יוכל לזרוע את העולם מחדש. הוא לקח את הזרעים, את הזרעים האלו הוא זרע, ומהזרעים האלו גדלו פירות, צמחים, עצים, עולם. כתוב במדרש שהיה לו זרעים זגין של יין, של ענבים. ומה הוא עשה? הוא זרע אותם. כתוב שם ויחל נוח איש האדמה לנטוע כרם. מה זה ויחל נוח? איזה לשון זאת? אומר רש"י על המקום, ויחל נוח לשון חולין, שעשה עצמו חולין. מה זאת אומרת? אומר האדמו"ר, מה קרה לו לנוח? 600 שנה הוא היה צדיק יסוד העולם. פתאום אתה קורא לנוח בפסוקים, ויחל נוח איש האדמה לנטוע כרם. אומר האדמו"ר, איך הוא נהיה פתאום איש האדמה? איש האדמה? לפני כן כתוב עליו, צדיק תמים היה בתורותיו ואת האלוהים יתהלך. נוח, איך פתאום נהיית איש האדמה? אומר מורנו הרב, אל תעמיד בעצמך עד יום מותך. 600 שנה הוא היה צדיק. אבל פתאום מה קרה? ענבים. ענבים, הוא זרע אותם בבוקר, אומר המדרש, אחרי כמה שעות יצאו לו כרמים. יצא לו ענבים, קברנה, סוביניון, בלנק, ירדן, אין ענבים כאלה. ביום אחד, אומר המדרש, כן, למה? הוא נפל על חלקת גן עדן. החלקה שהוא זרע בת הענבים, זה יהיה החלק של גן עדן. שם אתה זורע בבוקר, בלילה יוצא, נגמר. התלהב נוח, שחט מן הענבים. שתה מן הענבים, וישחר נוח ויתגל בתוך אוהלו. ירידה אחרי 600 שנה, חבר'ה. אין ערבות לשום אדם בעולם. יצרה אורב לאדם כל ימי חייו, גם כשאתה תהיה בן 90. בגיל 600, היה לו נפילה עם היין. הנפילה הזאת אומרת הגמרא גרמה לו להיקרות, איך? איש האדמה. ויחל נוח, אומר לגבי הסנהדרין פרק חלק, נעשה חולין. בוא נחשב היה צדיק יסוד העולם. עכשיו את האלוקים יתהלך נוח, מה? אתה צדיק, מה? כל העולם על הראש שלך, כן? נכון? אבל בגיל 600 קרה איתו מה שקרה. נתפס בעניין של היין, נפל. נפל, התרסק. אחרי זה כבר כמעט לא שומעים עליו. מה קרה? איפה הסיפורים? איפה העניינים? התורה לקחה ימינה. מה קרה? נפילה אחת ביין. ירד עד למטה. לכן אומר מורנו הרב האדמו"ר, אדם צריך שכל הזמן יהיה שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. למה? כי מימיני בא למות. אדם צריך שכל הזמן יהיה לו את הדעת להתבונן, מה רצון השם? מה רצון השם ממני? מה בעולם רוצה ממני? מה עכשיו השם רוצה? הגעת למקום לאלת, מה השם רוצה ממני פה? איך פה אני עובד את הקדוש ברוך הוא? התחלת לעבוד, עבודה מסודרת. מה בעולם רוצה ממני בעבודה הזאת? הכיר אישה. איך עם האישה הזאת אני עובד את השם? השאר לא מעניין בכלל. איפה אני אגור? זה לא מעניין. איך אני עובד את השם איתה? אם קו המחשבה של האדם תמיד, זה שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא משווה את השם מולו תמיד, מה הפשט? בכל ענייני העולם. הרי מה הגדלות שהייתה לאברהם ולא הייתה לנוח? במה נתגדל אברהם יותר מנוח? במה? אז זוהר הקדוש אומר, כשתדע שאברהם, נוח, היה באיזשהו מקום יותר גדול מאברהם. אז זוהר אומר, למה? יש שלוש מדרגות בהליכה עם השם. שלוש מדרגות בקרבה לשכינה. דיברנו על זה היום קצת, נכון? מדרגה ראשונה, זה אני הולך קדימה והשכינה מאחוריי. מדרגה שנייה, אני הולך והשכינה מקדימה. מדרגה שלישית, אני הולך עם השכינה. מה הכי גבוה? עם השכינה. יש לפני השכינה, יש אחרי השכינה, ויש ללכת עם השכינה.
בוא נשאל, אברהם אבינו איך הלך? מה כתוב על אברהם אבינו? מה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו? התהלך לפניי ויהיה תמים. תתהלך לפניי, מה זה לפניי? לך אתה קדימה. ואני מאחוריך. זה מתי הוא אמר לו? כשרמז לו על המילה. אומר הזוהר הקדוש 99 שנים באברהם אבינו, שהיה עבד השם מפחיד ב-99 שנים האלה. כי בגיל 3 הכיר את בוראו. והפך את העולם. וגייר, וקירב את כולם לאבינו שבשמיים. אברהם אבינו אי אפשר להסביר, זה גדול מזכי הרבים בעולם. הוא השריש את האמונה. הוא מסר חייו למען האמונה. זה היה הבדל בין אברהם לבין נוח. כתוב בתנא באבות, הוא אומר, איזו גיבור הכובש את יצרו. אומר מורנו הרב, למה לא כתוב איזה הוא גיבור? ההורג את יצרו. מה זה לכבוש? אתה כבוש תחת הידיים שלי. זאת אומרת שמה? אתה קשור אצלי עכשיו. מה, צריך את היצרה לידך וכי קשור לידך? זה מסוכן. צריך איזה הוא גיבור מה? ההורג את יצרו. לא כתוב כך באבות. כתוב הכובש. אומר מורנו האדמו"ר, יש שתי סוגים של עבודות. יש סוג של בן אדם שכל המטרה שלו זה להרוג את היצר. איך הוא הורג את היצר? היצר מגיע למקום, הוא בורח ממנו. היצר בא להיכנס באיזה פינה, הוא קם הולך. זה אדם שנקרא הורג את היצר. כי כל מקום שהיצר רוצה לבוא, הוא בורח ממנו. יש אדם אחר. הוא לוקח את היצר, רוכב עליו. הוא לא, מה אתה רוצה לעשות? אני כעסן, נכון? כי אני אדם עצבני. אין בעיה, מהיום אני כעסן בעבודת הבורא. מה זאת אומרת? כל מי שנעשה להסיט אותי מהתורה, מעבודת השם, שם אני אתגבר. אני רוצה כעס על הדבר הזה. יש אדם שיש לו את האהבה של נשים. מה הוא אומר? מהיום אני אוהב את השם. אני אוהב את התורה, אני אוהב את הצדיקים. אומר מורנו, זה האדם שכובש את היצר. כמו שעכשיו יש סתם דוגמה, צנון, אי אפשר לאכול אותו. יש עכשיו איזה מלפפון שאתה לא יכול לאכול אותו. מה אתה עושה? אתה כובש אותו. שם לו מים מלוכים, חומץ, סוגר אותו בתוך צנצנת, נכון? אחרי חודשיים, שלוש, אתה מוציא אותו, מה הוא נהיה? הוא נהיה משובח. מלפפון חמוד, זה נהיה משובח, נכון? מה עשית לו? כבשת אותו. עשית אותו משובח. אומר מורנו הרב, התנא באבות אומר, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. כי אם תברח כל הזמן מן היצר, יום אחד הוא ישיג אותך. אבל אם תכבוש אותו תחתיך, זה העבודה המושלמת. ואת זה אי אפשר לעשות, אומר הצדיק, על ידי מסירות נפש. לכן אברהם אבינו במה עסק? בקרב רחוקים. אברהם אבינו היה יוצא החוצה ממקומו לקרב. זה מלחמות, זה קשה, זה ויכוחים, זה מהלכים, זה למסור נפש על עם ישראל. אז עוד לא היה עם ישראל בכלל, למסור נפש על העולם. זה היה אברהם אבינו. הוא הלך בדרך של כובש את יצרו. זה הדרך, אומר מורנו הרב המושלמת. לכן התורה אומרת עליו דברי שבח. נוח, הוא היה הפוך. איפה שיש יצר הוא בורח. למה הוא לא עסק עם אנשים מקרב אותם? אמר, מה, הם יפילו אותי. מה אני צריך אותם? חותך. כל מקום שהוא מגיע, ויש דברים לא... חותך. חותך. לא נכנס כלל ועיקר במלחמת יצר. פשוט בורח. זה נקרא הורג את היצר. ודאי ששני העבודות הן טובות. אבל העבודה המשובחת ביותר, זה העבודה של אברהם אבינו. לכן אברהם אבינו, משם התחילה האומה. הוא נקרא אבי האומה. נוח לא נקרא אבי האומה. אבל מנוח התחיל העולם. נכון. הוא לא נקרא אבל אבי האומה. הוא לא עשה עבודה איתו. אבל אברהם אבינו, אתם כל תפילה, ברוך אתה השם מגן, אברהם. הכל מתחילים באברהם. הכל זה אברהם אבינו. למה? כי הוא עשה את העבודה המקוות הנרצית. ולמרות זאת, הוא משהו מפחיד. אומר הזוהר, אברהם אבינו עליו השלום, היה הולך אחרי השכינה. השכינה קדימה והוא מאחריה. זה המדרגה הנמוכה. למה? כי לא היה לו ברית מילה עד איזה גיל? 99. ואדם שהוא לא מהול,
אדם שאין לו את היסוד, שכינה לא יכולה לבוא אצלו. עד גיל 99 שומר הזוהר. עד שהשמה אמר לו, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אברהם, היה צדיק, היה תמים, והתהלך לפניי. מה זה תמים? שלם. איך נהיים שלם? שמירת היסוד. ודע שלאברהם לא היה בעיות של יסוד, כאילו, ברית או משהו. הכולו היה לו את הברית. כשאברהם מל, אז עכשיו זה התחלף. מה התחלף? עכשיו השכינה הולכת קדימה, והוא הולך אחריה. הוא היה לפני כן מדרגה הכי נמוכה. שמה? היא הולכת קדימה. לא הפוך. לא, היא הולכת קדימה, והוא אחריה. אחרי זה זה התהפך. נוח למשל, כתוב את האלוהים התהלך, נוח. הוא היה במדרגה אמצעית כל הזמן. למה? אומר הזוהר. כי נוח כתוב על נוח שהוא היה טוב. המילה טוב, אומר רש"י, נולד מהול. בגלל שנוח נולד מהול, אז השכינה נזדווגה בו מישהו היה בנפש. אז הוא היה הולך תמיד עם השם, ככה. אברהם היה הולך תמיד מה? קדימה. השכינה מאחריו, היא לא יכולה להידבק בו, אתה רואה? עשה ברית מילה, זה נהיה ככה. עכשיו השכינה פותחת. הוא הולך אחריה, זו מדרגה גבוהה. לפני כן איפה הוא היה? הוא היה אחורנית. זה הזוהר מבאר. שם הזוהר רוצה לבאר לנו את הנקודה של היסוד, כמה האדם צריך להודות לשם ידבר, שזכה בכלל שיש לו ברית מילה, אחים יקרים, אז פשוט עשה ברית. וחשב שיש לאדם ברית, צריך לשמור על היסוד. אם האדם ישמור על היסוד, הוא מאבד גם את הברית. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, אדם שפוגם ביסוד גם מאבד את הברית. סימן הברית יורד ממנו, עד שהוא עושה תשובה. אבל מצד העבודות, אברהם היה מעולה שבהם. נאמר כי אברהם מסר נפשו על כל אדם בעולם. איפה ראינו, אומר הבן יוסף חיים, הבן ישרה עליו השלום, מידת חסד כזאת מפחידה. אברהם אבינו, בן 99, האלוקים אומר לו תעשה ברית מילה. הוא עושה ברית מילה, בן אדם זקן. היום השלישי למילה, אומר רש"י, כן הגמרא מביאה, זה היום הכי מסוכן שיש. זה היום השלישי לברית. היום הראשון לא מסוכן, שני לא, שלישי הכי מסוכן. בן אדם בן 100, שעשה ברית מילה לעצמו עם אבן, צור, שוכב במיטה חולה, יום שלישי למילתו, זה שיא החולי, חבר'ה. אברהם אבינו יודע שאברהם סובל. בא אברהם אבינו עליו השלום, בא... הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו עליו שלום, נכנס אליו לבית, וירא אליו ביונה ממרא. מי נראה אליו? וירא אליו השם. השם בא אליו לבית, דופק בדלת, כשדופקים אצלך בדלת, אתה אומר מי? אומר חיים. אתה אומר וואי, חיים בא אליי. פה דופק בדלת, מי בבא סאלי? אתה מתעלף במקום, נכון? אתה דופק בדלת, אתה אומר מי? אומר לך אני, אומר מי זה אני? השם. השם בא אצלו. מראה מפורשת. השם בא לבקר את החולה. הוא שוכב, בן 100, ברית מילה, יום שלישי, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הארתיקה בשבילו. כחום היום, אומרת הגמרא. בחוץ היה 60 מעלות צלזיוס. למה? שלא יהיו אורחים, כי אברהם היה שרוף על הכנסת אורחים. אברהם תמיד נמצא איפה? בשער של הבית. איפה, איפה, מה? מה להכניס? מה? הוא נלחם להביא אורחים. וזהו, היום אתה חולה, אתה בן 100, אתה בברית, השם מוציא חמה מן הארתיקה, אני בן אדם בחוץ. בא בעולם לבקר אותו. אברהם נעמד, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש לאברהם, תשכב, אתה יכול לבד לבקר אותך. אברהם אבינו נעמד, מה אומר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם. אורחים. אומר לו איזה אורחים? אין אורחים. הוצאתי חמה מן הרתיקה. מדרש מפחיד זה. משאיר אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא אצלו בבית, פותח את עד ויוצא בחוץ. מה אתה עושה? הוא אומר לה בעולם, מחילה, אני כבר בא. איפה הוא הולך? הוא מדדה בקושי יכול ללכת מהברית. הוא מחפש אנשים ב-60 מעלות. הקדוש ברוך הוא רואה שאברהם זה משהו שאי אפשר להסביר. ממציא לו השם, ממציא לו. שלושה ערבים, ערבים היו. זה מלאכים, אבל בדמות הערבים. אברהם לוקח אותם. וירוץ אברהם לקראתם.
וירוץ. הוא ראה אורחים, נהיה פנתר. בן 18, התחיל לרוץ. והוא אומר להם, בואו איתי, פישנו תחת, תחת העץ. רחצו רגליכם, פישנו תחת העץ. אחרי כן תעבורו, אל תעברו את עבדכם, אל תעזבו אותי. בואו תיכנסו לאכול. נותן להם מקלחת, תחת העץ. מכניס אותם פנימה. רץ לשרה אימנו. אומר לשרה, לושי, כן, מחסולת, עשי עוגות, מהר, מהר, אוכל פה, בזה. הוא קורא לאליעזר, מה, תן להם מים, מהר, מביא להם מים. הוא רץ לאן? מאחורה יש לו דיר של בהמות. הוא מוציא שלוש פרות. הבן שלו יצחק אומר לו, אבא, מה אתה עושה? אליעזר אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, מה זה מה אני עושה? האורחים. הוא אומר לו, בסדר, שלושה אנשים. מספיק בהמה אחת, זה פרות, עגלים. אומר לו, לא, לא. אני רוצה להאכיל אותם שלושה לשונות בחרדל. לרבן יוסף חיים, מערכה שלמה על זה. איש החסד של העולם. תגיד לי מה, אתה שוחט שלוש פרות, כל פרה 400-500 קילו, בשביל מה? לא, אני חייב לתת להם את המעדן הכי גדול בעולם, מה זה? לשונות בחרדל. פחד פחדים, איפה ראינו דבר כזה? הוא מבשל אותם. הוא מכין את הכל, מתי הם מקבלים עוגות משרה, אפריטיף. אתה מבין? טלק, מביא להם נושא בחורת, משהו עזוי לגמרי, הכנסת אורחים שלו. הוא אומר שם, אתה להם לינה, תשנו, תשנו אצלי. בוא נעשה ערבים, שחרר. לא, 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 לא. הכנסת אורחים, הכנסת אורחים. אומרת הגמרא, לומדים שם הרבה הלכות. אבל אחת מההלכות העיקריות שאנו לומדים, שהיא הליכה מפחידה למי שמתבונן. גדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה. הכנסת אורחים יותר גדולה מלקבל את הקדוש ברוך הוא. בעולם בא אליך, האורחים באים אליך. למי תלך? לאורחים. זה אברהם אבינו. לכן מה השם אמר עליו? זרע אברהם אהובי. אני אוהב אותך. כל העם ישראל יצאו ממך. אתה, אני כותב אותך בתפילת 18 לפניי. אני בעולם מחיי מתים, ברכה שנייה. ברוך אתה השם מחיי המתים. אתה אברהם לפניי, ברוך אתה השם מגן אברהם. לפני מחיי המתים. בוא נה, מה אתה שם את הבן אדם לפני הקדוש ברוך הוא? מה יש לך? תהפוך! אומר בוא נה, אל תהפוך כלום. שים את אברהם אבינו לפניי. למה? חסד. אתם יודעים מה זה חסד? אתה נמצא בישיבה, כמה אנשים עכשיו, יש כבר ברוך השם הרבה אנשים. יבוא עוד אנשים, צריך לנקות, צריך לסדר, צריך מדי פעם אולי לעזוב בקניות, לבשל, איפה אור? אור סיפיץ אותו שם. כן, אתה מבין? צדיק יסוד עולם האור הזה, השם ישמור אותו. צדיק, חסד. אני אמרתי עולם חסד יבנה. הקדוש ברוך הוא רמז את זה בספר בראשית, רמז, רמז. בספר בראשית, אדם הראשון, ואחרי זה אנשים רשעים, חטאים, עוונות, בעולם, הוא מצא להחריב את העולם עוד לפני נוח. אבל כתוב שם באחד הפרקים, אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם. זה זמן מתי אומרים את הדברים. רצית לומר לפני. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם. אומרת הגמרא, אל תקרא בהיבראם, אלא באברהם. אמר האלוקים בספר בראשית, עוד שנייה אני מחריב את העולם, אם אני לא מסתכל קדימה ואני רואה את הבן שלי אברהם שעתיד לצאת, אני מחריב על את העולם הזה. בזכות מה אתה משאיר אותו בעולם? עתיד לצאת צדיק אחד בן שלי, קוראים לו אברהם. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם, אל תקרא בהיבראם, אלא באברהם. בכוח החסד של אברהם אבינו אני משאיר את העולם. לנוח, הוא היה צדיק, אבל לא היה לו את זה. לכן המבול גם נכתב עליו, מי נוח. אבל אברהם אבינו, אברהם אבינו אחי, ממנו יצא יצחק, יעקב, כל העולם. אברהם אבינו קודש הקודשים. 10 ניסיונות נתנסה אברהם. לא כתוב את זה על נוח, לא על אדם הראשון, לא על יצחק, לא על יעקב. על מי כתוב? על אברהם.
10 ניסיונות נתנסה, תשמע מה זה. ניסיון אחרון שלו בגיל 137. בוא'נה, תעזוב אותו, זקן, חטיאר. תן לו חיים רגועים, לא? לא, אומר בעולם, יש לי עוד ניסיון בשבילך. מה? קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. מה עכשיו? משהו קטן, בקטנה. תעלה אותו לעולה על אחד הערים. מי יעמוד בזה? היה אברהם אבינו בן 137. בכל הניסיונות הוא עמד. ואתה יודע מה? בן אדם שעמד בניסיון כזה, חבר'ה, זרק את השכל, זרק את התורה שלו מנגד. בו יאמרו עליי העולם, אני 100 שנה דורש את העולם שאסור לעשות עבודה זרה. ואז היה להם סוג של עבודה זרה שהיו מקריבים את הילדים שלהם באש, למולך. פתאום אני בא, אני בעצמי, לוקח את הבן שלי, אברהם לוקח את הבן שלו ושוחט אותו. מה יגידו העולם? אתה רב, אתה שקרן אתה. אתה דורש 100 שנים שמה? שמה אתה דורש? שאסור, זה עבודה זרה להקריב את הילדים, אתה בעצמך לוקח את הבן שלך ושוחט אותו? מה אברהם יגיד? אברהם זעק את השכל, זעק את הכל. אמר, לא אכפת לי מהעולם יגיד, אכפת לי מהאלוקים יגיד. לוקח את הבן שלו, עומד בניסיון, שוחט אותו. אז הוא הקדוש אומר, חד קני. את הקני הוריד לו. הוא כבר שם עליו את היד, ובערך את הברכה. על השחיטה. שחט אותו פס אחד, תפס אותו המלאך בפס השני. כתוב בזוהר. יצחק אבינו נפטר. אלא למעלה למרום. 3.5 שנים, אומר הזוהר הקדוש, שהיה יצחק אבינו נמצא בזרועות של הקדוש ברוך הוא. 3.5 שנים. אברהם עמד בניסיון בשלמות. מה המתנה הגדולה שאברהם אבינו מקבל הניסיון האלו, חבר'ה? מה המתנה שהוא מקבל? מתנה גדולה הוא מקבל. שאיכשהו חוזר חזרה הביתה, הוא מוצא את אשתו שרה מתה. מה קרה? היא ראתה את זה ברוח הקודש. את האבא שוחט את הבן של האהוב שלה, והיא נפטרה. פרחה נשמתה. חיי שרה. נו, מי עומד בזה? איזה בן אדם אחר מה היה עושה? אברהם אבינו מה? ויבוא אברהם, ספוד לשרה ולבכותה, כף קטנה. בכה עליה קצת. למה? אמר השתבח שמו. אין כמו השם בעולם. רק הוא יודע מה הוא עושה. אנחנו לא מבינים כלום. השם נתן, השם לקח, השם השם בורח. מי זה היה אברהם אבינו? מה כוחו היה? אברהם בוכניק הצדיק, איש החסד. מה כוחו היה? חסד. חסד. הכנסת אורחים. חסד. מי יודע הצדיקים אולי, אני אומר דבר שזה אולי. מי יודע הצדיקים אולי בחשבון של הקדוש ברוך הוא? מי יודע? אם היינו מקפידים יותר על חסד והכנסת אורחים, אולי כל המחלה הזאת שבאה לעולם לא הייתה קורית בכלל. כי מה המחלה הזאת עשתה? אין הכנסת אורחים יותר. כולם בידוד. אין הכנסת אורחים. אתם זרע של אברהם אבינו אתם? אתם לא מאברהם אבינו אתם. מכה. מה המכה? כבר 7-8 חודש. מה? בידודים. אסור להיות ביחד. בעולם מנע מאיתנו חסד. למה אבא? זייפתם בחסד. לא עשיתם הכנסת אורחים כמו... גם עשיתם הכנסת אורחים זה היה עם אינטרס. זה לא היה אמיתי. זה לא היה לשם שמיים. אדם עושה חתונה מפוארת, משקיע 500,000, 400,000, אני יודע כמה. מביא את כל העולם, אבל זה כל פפראצ'ה, הכל חרטה. זה לא בשביל לגמול חסד עם האנשים, זה בשביל שופוני אנס. תראו אותי. תראו איך אני. הבאתי לפה את הזמר, איצי קאלה. איצי קאלה. הבאתי את יניב משיח. יניב משיח. מי יודע, אולי הוא מעכב את המשיח בכלל. את מי הבאת? תדאג לציבור. תדאג, יש אכפת לך מהקהל, לא אכפת לו מכלום, אכפת לו ממה אכפת לו. שידברו, שיגידו. אמר בו עולם טוב. אז אין חסד כמו שצריך. אין בן אדם לחברו, אין הכנסת אורחים כמו שצריך, אין שום בעיה, אני אשלח לכם משהו שיסדר אתכם. וואלה, 8 חודשים אנחנו בבית, פלוס מינוס. אבל אם פותחים את החסד,
הרבנית מאיה, השם ישמור אותך, ישמח אותך. איזה חסדים, פה לסוף העולם, בזכות אברהם אבינו, תגן בעדה שמפתחת הלב, שהיא תמשיך בחסדים עד גיל 120.